שלום חברים וברוכים הבאים. מה שאינכם עומדים לשמוע עכשיו, אלו המילים החשובות ביותר שאי פעם שמעתם בחייכם. מילים אלו יסבירו את הקשר בין אלוהים לאדם. בבראשית, רק אלוהים היה קיים ולא דבר אחר. אלוהים ברא את העולם. ויאמר אלוהים, יהי אור ויהי אור. הוא ברא את השמש כדי להאיר את היום, ואת הירח כדי לשלוט בלילה. אלוהים הוא טוב, הוא שולט על הכל. המידע שאתם שומעים בא מדבר אלוהים, והוא מספר לנו מיהו אלוהים ומהן דרכיו. דבר אלוהים מכיל סיפורים על נביאים ידועים ואת אהבתו לכל בני האדם. הכתובים מסבירים לנו מדוע אלוהים היה צריך להפריד את עצמו מבני האדם ועד כמה הוא אוהב אותנו. הם גם מסבירים שלאלוהים הייתה תוכנית להביא את האנשים חזרה אליו, כדי שהם יהיו חברים שלו וילדים שלו. אלוהים דיבר את דברו והבריאה נבראה. הוא אמר ויהי והיה. הוא דיבר והשמיים נוצרו. הוא דיבר והים נוצר. הוא דיבר והיבשה נוצרה. באותה דרך הוא ברא את השאר, את הדגים במים, את הציפורים באוויר ואת כל החיות. כל הבריאה נבראה כך שאלוהים רק דיבר והדבר נעשה. וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. אלוהים ברא את האדם בצלמו, בצלם אלוהים. זכר ונקבה ברא אלוהים את בני האדם. כשברא אלוהים את האישה, הוא לקח את אחת מצלותיו של האדם, הוא קרא להם בשמות אדם וחווה. אלוהים אהב את אדם וחווה, הוא נתן להם סמכות מעל הכל, מעל כל מה שברא. הם היו חבריו של אלוהים, והוא יצר את הגן הנפלא בשבילם כדי שיחיו בו. אלוהים דיבר איתם. הוא נתן להם רשות לאכול מכל הפירות שהיו בגן, חוץ מהפירות שהיו על עץ אחד. אך הם בחרו לא לציית לאלוהים, והם אכלו את הפרי האסור. הם חטאו נגד אלוהים, ובכך שברו את יחסי החברות שהיו להם איתו. ולכן אלוהים היה צריך להעניש אותם. אלוהים שונא חטא. מאותו זמן אנשים צריכים לעבוד קשה כדי לאכול. החטא הביא לעולם כאב, סבל ואף מוות. לאדם וחווה היו שני בנים, ושמותיהם היו קין והבל. קין קינא בהבל, ויום אחד הרג אותו. אלוהים העניש את קין, מכיוון שהוא עשה דבר רע מאוד. אלוהים נעצב כשבני אדם חוטאים. החטא מפריד אותנו מאלוהים. לא יכלו להיות יחסי חברות יותר בין אלוהים ואדם כפי שאלוהים רצה. לאדם וחווה היו עוד ילדים, ודורות רבים נמשכו אחריהם. אך גם באותם דורות בחרו לא לציית לאלוהים. הם נעשו יותר ויותר רעים. חטאם נהיה כה גדול שאלוהים החליט להרוס אותם על ידי המבול הגדול. היה רק אדם אחד שבאמת אהב את אלוהים וציית לו, ושמו היה נוח. אלוהים אמר לנוח לבנות תיבה גדולה. אלוהים עמד
להציל את נוח ומשפחתו בתוך תיבה זו. לקח לנוח שנים רבות וזמן רב לבנות את התיבה, ובזמן זה נוח הזהיר את האנשים על התנהגותם הרעה ודרכיהם הרעות, ועל העונש שאלוהים עומד לשלוח. האנשים לא האמינו לנוח ולעזרותיו, והם לא רצו לפנות מדרכיהם הרעות. אלוהים הביא חיות מכל סוג לנוח, ונוח הביא אותם לתוך התיבה. ולאחר מכן גם נוח, אשתו, 3 בניו ו3 נשותיהם נכנסו לתיבה. בתיבה היו 8 איש וחיות. ואז אלוהים סגר את דלת התיבה. לאחר 7 ימים אלוהים שלח גשם כבד על פני הארץ. במשך 40 יום אלוהים הציף את כל הארץ. כבר היה מאוחר מדי לכל מי שהיה מחוץ לתיבה. כולם טבעו, אך נוח ומשפחתו ניצלו בתוך התיבה, מכיוון שהם האמינו באלוהים וצייתו לו. שנים רבות עברו, ושושלת נוח נהייתה לשבטים רבים. אברהם היה אחד מאותה שושלת. גם אברהם אהב את אלוהים וציית לו. אלוהים הבטיח לאברהם שהשושלת שלו תהפוך לאומה גדולה. לאברהם ולשרה אשתו לא היו ילדים, אך הם בכל זאת האמינו בהבטחת אלוהים. הם היו זקנים כשנולד להם בנם יצחק. אלוהים הבטיח לעשות דבר מאוד מיוחד דרך יצחק וזרעו אחריו. לאברהם היה עוד ילד מאישה אחרת, ושמו היה ישמעאל. הוא הפך להיות האב של האומה הערבית. זרעו של יצחק נהיה לאומה גדולה. אומה זאת נקראת ישראל. משה הוא אחד מאותה אומה. גם משה האמין באלוהים וציית לו. אלוהים דיבר עם משה בהר סיני. שם משה קיבל את 10 הדיברות. משה ירד מהר סיני עם 10 הדיברות כשהם כתובים על לוחות של אבן. 10 הדיברות הם הדיברות של אלוהים, והם מיועדים לכל בני האדם. דיברותיו של אלוהים אומרות לנו שאנו צריכים לאהוב, לכבד ולציית לאלוהים. אסור לנו לעשות אלילים ולהשתחוות להם. ואסור לנו להשתמש בשם אלוהים לשווא. אלוהים נתן לנו את יום השבת, יום אחד בשבוע, בו אנו נחים ומעללים את אלוהים. ילדים צריכים לציית ולכבד את הוריהם. אסור לנו לרצוח. אסור לנו לנאוף. אסור לנו לגנוב. אסור לנו לרחל, ואסור לנו לחמוד את מה שיש לאחרים או שייך לאחרים. בתקופת התנ"ך, כשאדם עבר על מצוות אלוהים וחטא, הוא היה צריך להקריב קורבן לאלוהים. הקורבן כיפר על חטאי האדם. הקרבת הקורבן הזכירה לאדם שהוא עבר על מצוות האלוהים. השה שהוקרב היה סמל לקורבן גדול יותר שיוקרב בעתיד על ידי אלוהים עצמו. אותו קורבן שיוקרב בעתיד על ידי אלוהים עצמו ייקח את חטאי האדם, אך רק את חטאי אותם אנשים שיקבלו את הקורבן. אלוהים תכנן לשלוח את ישוע לעולם כדי לקחת עליו
את כל חטאי האדם. אלוהים אמר לכמה מנביאיו, והם כתבו זאת בתנ"ך. נאמר על ישוע, כי זה עושה האלוהים שלוקח עליו את חטאי העולם. ישוע נולד בצורה מאוד מיוחדת. מלאך מהשמיים נשלח לבתולה ושמה מרים. מרים הייתה מאורסת לאדם בשם יוסף. המלאך אמר למרים שהיא הרה מרוח הקודש. מרים ידעה שלאלוהים יש את הכוח ליצור את השמיים והארץ רק על ידי דיבור של דברו. היא ידעה שאלוהים יכול לעשות את כל מה שהוא אומר, והיא האמינה בו. בדרך מיוחדת מאוד, אלוהים היה אביו של ישוע. המלאך הופיע גם ליוסף בחלום. המלאך הסביר ליוסף שמרים לא הייתה עם אף אדם אחר, אלא אלוהים עושה משהו מאוד מיוחד בתוכה. הוא הורה ליוסף ומרים לקרוא לילד בשם ישוע, שמשמעותו ישועה. יוסף ציית לאלוהים, ולא היה עם מרים עד שהתינוק נולד. באותה תקופה המלך דרש מכל האנשים לחזור לעריהם כדי שהם יוכלו לקיים את מפקד האוכלוסין. מרים ויוסף היו צריכים לנסוע לעיר בית לחם. כשהם הגיעו לשם, לאף אחד לא היה מקום בשבילם. כל הבתים היו מלאים באנשים, ולכן הם היו צריכים להישאר היכן שהבקר והצאן היו. שם מרים ילדה את ישוע. באותו לילה מלאך נראה לכמה רועי צאן שהשגיחו על צאנם באותו אזור. המלאך אמר להם שילד מיוחד נולד. הוא יהיה המושיע של העם. ואז לפתע הרבה מלאכים נוספים הופיעו בשמיים, שרים ומהללים את אלוהים. הרועים הלכו לראות את הילד המיוחד. הם סיפרו לכל האנשים בסביבתם איך המלאכים הופיעו אליהם. לא מסופר לנו הרבה על שנותיו הראשונות של ישוע. מסופר לנו שמרים ויוסף לקחו את התינוק ישוע למצרים כשהמלך הורדוס ניסה להרוג אותו. הם שבו לארץ ישראל, לעיר בשם נצרת. ישוע גדל בחוכמה ובכוח, וחסד אלוהים היה עליו. כשישוע היה בן 12 שנים, מרים ויוסף לקחו אותו לירושלים. הוא דיבר על אלוהים עם המורים והמנהיגים של ישראל. הוא הקשיב להם, שאל שאלות וענה על שאלות. הם היו מופתעים מהחוכמה הגדולה שניתנה לו על ידי אלוהים. כשלישוע מלאו 30 שנה, הוא התחיל ללמד אנשים על אלוהים. הרבה אנשים האמינו במה שישוע לימד, והוא נהיה מאוד ידוע בקרב העם. לישוע היה כוח גדול מאלוהים לעשות ניסים. הוא פקח עיני עיוורים. הוא דיבר לאנשים מתים והם חזרו לחיים, הם קמו לתחייה. הוא הלך על המים. הוא עשה ניסים גדולים בנוכחות הרבה אנשים, כדי להוכיח שהוא נשלח מאלוהים ושהוא קיבל סמכות מאלוהים. הוא דיבר, וכל מה שדיבר התקיים. ישוע היה מאוד מיוחד, והרבה אנשים ידעו זאת.
ישוע עשה מעשים רבים נפלאים, והרבה אנשים הלכו אחריו. ישוע היה נדיב, הוא ריפא חולים, הוא לימד את דרך אלוהים. ישוע היה טוב, הוא לעולם לא חטא. ישוע תמיד עשה את רצונו של אלוהים האב. הוא בא להראות לנו את אהבת האלוהים, ולהחזיר אנשים לדרך אלוהים, כדי שילכו אחרי אלוהים. אך היו מנהיגים דתיים בעלי השפעה גדולה, שהיו מאוד קנאים לישוע. ליבם היה קשה, והם לא רצו להאמין שישוע נשלח מאלוהים האב. הם הפיצו שקרים על ישוע, והם לקחו אותו למעצר. חיילים רומים שמו על ראשו של ישוע כתר שעשו אותו מקוצים, והם לעגו לו. ישוע יכול היה להתנגד ולהפסיק אותם, אך הוא לא התנגד להם. הוא היה צריך לבוא לעולם כדי להיות הקורבן למען חטאינו. חייו עמדו להילקח ממנו כדי להיות הקורבן לחטאי כל בני האדם בעולם. ישוע לקח על עצמו את העונשים שאנשים אחרים היו צריכים לקבל. החיילים מסמרו את ידיו ורגליו של ישוע לעץ שהיה עשוי בצורת צלב. לאחר מכן העמידו את צלב העץ, וישוע היה תלוי שם עד שהוא מת. באותם ימים היה מנהג להרוג את הפושעים הגרועים ביותר בדרך אכזרית זאת. היו באותו יום 2 פושעים שגם הם נצלבו. אבל ישוע לא היה פושע, הוא היה חף מפשע. הוא לא עשה שום דבר רע. באותו יום הוא מת למען חטאי אנשים אחרים. הוא מת למען חטאי האנשים שחיו באותו זמן, וגם למען חטאי האנשים שיבואו בעתיד. מותו לוקח את חטאי כל אדם שרוצה לפנות מחטאיו ולקבל את קורבן ישוע ככפרה על חטאיו. ישוע הוא הקורבן המושלם. הוא שילם בעד חטאי בני האדם בדמו היקר והטהור. אלוהים לא צריך אף קורבן אחר יותר, מכיוון שישוע הוא הקורבן המושלם. לאחר שישוע מת על הצלב, בא אליו יוסף הרמתי, והוא תלמיד ישוע, ולקח את גופת ישוע בסתר והניח אותה במערת הקבורה. פתח המערה נסגר באבן גדולה. ביום השלישי, מוקדם בבוקר, הגיעה מרים המגדלית אל הקבר, וראתה את האבן מוסרת מעל הקבר. כולם היו מופתעים לראות שהאבן הוסרה מפתח הקבר, וישוע לא היה שם. הם היו מופתעים לראות 2 מלאכים. 2 המלאכים אמרו להם שישוע חי. הם הסבירו להם שישוע קם מהמתים. לאחר שישוע קם מהמתים, הוא החל לבקר כמה מתלמידיו. הוא היה איתם, הוא אכל איתם. אחד מתלמידיו של ישוע, תומא, שמע שישוע חי ולא האמין. תומא אמר, עד שאני לא אראה את פצעיו מהמסמרים, ועד שלא אגע בו, לא האמין. ישוע הגיע שוב אל שליחיו, ותומא היה שם. ישוע דיבר ישירות אל תומא ואמר, שלח אצבעך הנה וראה את ידיי, ושלח את ידך הנה ושים בצידי, ואל תהי חסר אמונה כי אם מאמין. ותומא נפעם בשומעו את זאת, ואמר אליו, אדוני ואלוהי. ויאמר אליו ישוע, יען ראית אותי, האמנת, אשרי המאמינים ואינם רואים.
עכשיו היה הזמן שישוע היה צריך לחזור לאלוהים האב. הוא השלים את מלאכתו. ישוע ביקש מתלמידיו ללכת ולספר לכולם את מה שהוא עשה פה בארץ. ויהי בברכו אותם ויפרד מהם וינשא השמיימה. ישוע כעת בשמיים מכין לנו מקום לכל מי שמאמין בו ומוכן ללכת אחריו. ישוע הכין לנו את הדרך כדי להגיע לאלוהים האב. ישוע אמר, אני הדרך, האמת והחיים. מדוע ישוע מת על הצלב? ישוע מת כדי להושיע חוטאים מעונשו של החטא. ישוע לעולם לא חטא. הוא מת כדי לקחת את החטא שהפריד בינינו לבין אלוהים. הצלב מזכיר לנו שישוע היה שא אלוהים, שא תמים וטהור. הוא הוקרב בשבילנו. הוא הקורבן שלנו למען חטאינו. כשאנו מאמינים בישוע וחוזרים בתשובה מחטאינו, אלוהים האב סולח לנו. ישוע קורא לנו ידידיו וילדיו של אלוהים האב. כשישוע היה פה והתהלך פה בארץ, הוא סיפר סיפורים רבים לאנשים כדי לעזור להם להבין את דרכיו של אלוהים. הוא לימד שישנם שני דרכים. כל בני האדם מתחילים את חייהם בדרך הרחבה של חטא שמובילה להרס ועונש. לכולנו יש טבע חוטא, שהרשנו אותו מהאדם הראשון. כולנו חוטאים, בעשותנו דברים לא רצויים בפני אלוהים. ישוע לימד אותנו שאנו צריכים לעזוב את הדרך הרחבה ולהיכנס לדרך הצרה שמובילה לאלוהים האב שבשמיים. אנו יכולים להיכנס אל הדרך הצרה רק דרך ישוע. ישוע הוא הדרך היחידה. מדוע שלא תדבר אליו עכשיו מלבך? תגיד לאלוהים, אלוהים, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אתה גדול וקדוש, ואני מתוודה אליך שאני חטאתי. אני מאמין שישוע מת על הצלב כדי לשלם על חטאי. אלוהים, תסלח לי, נקה את ליבי, ועשה אותי לאחד מילדיך. אני רוצה ללכת בדרכו של ישוע ולחיות איתך כשאמות. תודה לך, אבא. אמן. ישוע מקבל אליו מכל השבטים, מכל העמים ומכל הלשונות. האמינם בישוע הם הופכים להיות בניו של אלוהים. אפילו שהם מעמים שונים ומתרבויות שונות, הם הופכים למשפחה אחת. משפחת האלוהים הופכת למשפחה אחת בגלל ישוע המשיח. הם נמצאים בדרך הצרה המובילה לשמיים להיות במחיצתו של אלוהים. לילה אחד, מורה תורה בישראל, נקדימון שמו, בא אל ישוע. ישוע אמר לו דבר ממש יוצא דופן. ישוע אמר לו שמי שרוצה להשתייך למשפחת האלוהים צריך להיוולד שנית. כשאנו נולדים למשפחתנו, אנו הופכים חלק ממנה. בהצטרפנו למשפחת האלוהים, אנו למעשה נולדים בפעם השנייה. הראשונה היא לידה פיזית. השנייה היא לידה רוחנית. אין לנו כוח לשנות את עצמנו. רוח קודשו של אלוהים מעניק לנו חיים חדשים כשאנחנו מאמינים בישוע המשיח והולכים אחריו.
אנחנו הופכים לבריאה חדשה ולאנשי אלוהים. לפני שישוע עלה לשמיים, הוא הבטיח לתלמידיו שהוא ישלח להם את רוח הקודש. 10 ימים אחרי שישוע עלה לשמיים, חגגו בירושלים את חג השבועות. יהודים רבים שגרו בארצות שונות באו לירושלים לחגוג את החג. גם תלמידיו של ישוע היו שם, כולם מרוכזים במקום אחד. לפתע תלמידיו של ישוע התמלאו ברוח הקודש בדיוק כפי שהבטיח להם. אותם יהודים מארצות שונות היו מופתעים לשמוע את התלמידים מדברים בלשונותיהם אודות האלוהים ונפלאותיו. רוח קודשו של אלוהים הוא רב כוח. רוח הקודש נמצא אצל כל מאמין ונותן לו את הכוח לאהוב ולציית לאלוהים. לפני שהאדם מאמין בישוע, הוא למעשה הולך בחושך. הוא מועד ונופל בחטא בגלל שאין לו את האור שיאיר לו את הדרך. כשאנחנו בוטחים באדון ישוע, אנו הופכים לאדם ההולך בדרך הישרה ובאור. ישוע אמר, אני אור העולם, איש ההולך אחריי לא יתהלך בחושך. אלוהים נותן את רוח קודשו ללמד ולעזור למאמיניו ללכת בדרך הנכונה. המאמין הוא אדם חדש שרוצה לציית לדבר אלוהים. הוא מודה לאלוהים על שסלח לו על חטאיו. המאמין בישוע המשיח עליו להימנע מנאוף, גניבה, מריבות, עבודת אלילים ומכל מעשה רע אחר. רוח הקודש נותן למאמין כוח לסור מהדרך הרעה ולעשות מעשים טובים. כשהמשפחה הולכת בדרך אלוהים, הבעל אוהב את אשתו והאישה מכבדת את בעלה. זה מה שדבר אדוני מלמד. הם עוזרים ומעודדים אחד את השני ומלמדים את ילדיהם לציית לדבר אדוני. המשפחה המאמינה מתפללת ומשרתת ביחד את האלוהים. ישוע לימד את תלמידיו לאהוב כל אדם, אפילו את האויבים. עלינו לעזור אחד לשני, גם לאנשים מארצות שונות או מדתות אחרות. ישוע סיפר על אודות אדם שנסע לעיר אחרת, ובדרך הוא הותקף, הוכה ונשדד. אדם אחר ומדת אחרת מצא אותו פצוע ובמצב קשה. אדם זה עזר לאותו פצוע כי הוא היה בצורך. הוא לא ביקש תשלום. ישוע אמר שגם עלינו לעשות מעשים טובים כדוגמת מעשה זה. ישנם אנשים שהיו להם קשרים עם רוחות רעות או שהאמינו באלילים מסוגים שונים, וזאת לפני האמינם בישוע המשיח. ללכת אחרי ישוע משמעו לא להיות יותר בקשר עם רוחות רעות והשדים. אנחנו לא צריכים יותר לפחד מהם או לשרת אותם. האלוהים חזק יותר מהשטן ומהשדים. על המאמינים בישוע להתפטר ולהתרחק מכל דבר ששייך להם. עלינו לבקש את הגנתו ועזרתו של אלוהים בלבד. פעם היה אדם
שהיה נתון לשליטתם המוחלטת של השדים שהיו בתוכו. כבלים ושרשראות לא יכלו לעצור בעדו בשל עוצמתם וחוזקם הרב. ישוע ציווה על שדים אלו לצאת מהאיש, והם אכן יצאו. אדם זה שוחרר משליטתם של השדים בו, והוא רץ לספר לחבריו מה שישוע עשה עבורו. לישוע יש כוח רב הרבה יותר מהשדים, ויש לו סמכות עליהם. ישוע שחרר הרבה אנשים משליטתם. השטן והשדים חייבים למעשה לציית לישוע. השטן לעתים מנסה לפתות את ילדיו של אלוהים להפסיק ללכת אחרי האדון ישוע המשיח. השטן רוצה שנשכח מאלוהים ומדרכיו, ורוצה לפתותנו עם דברים כמו כסף, בגדים יפים, מעשים לא מוסריים, משקאות חריפים ועוד. השטן רוצה לשכנע אותנו שדברים אלו טובים או חשובים יותר מאלוהים. הוא רוצה לשכנע אותנו כי דברים אלו יגרמו לנו לאושר. אבל השטן הוא שקרן. הוא מנסה למעשה להטעות אותנו ולהפנות אותנו כנגד אלוהים. רוח הקודש יעזור לנו לדחות ולהתנגד לפיתויים וניסיונות אלו, כשאנו בוטחים באלוהים ובאדוננו ישוע המשיח והולכים אחריו. ישוע סיפר את הסיפור הזה. בחור צעיר אחד עזב את בית אביו למקום רחוק, ועשה שם מעשים רעים רבים. הוא התהולל, בזבז את כל כספו שנתן לו אביו, וחי חיי חטא. לאחר שכספו נגמר לגמרי, באה תקופה של רעב, והוא נעשה לעני מאוד. הוא התחרט על מעשיו, והוא החליט לחזור לאביו ולבקש ממנו מחילה. אביו אהב אותו מאוד, וקיבל את בנו בחזרה הביתה. סיפור זה מלמד אותנו שאם אנו נופלים בחטא, עלינו לחזור בתשובה ולבקש סליחה מאלוהים. בשל אהבתו הגדולה של אלוהים אלינו, ובשל קורבנו של ישוע המשיח עבורנו, אלוהים מוכן לסלוח לנו שוב ולקבל אותנו בחזרה אליו. מה על המאמינים לעשות כשהם נעשים חולים? הם יכולים להתפלל לאלוהים בשם ישוע המשיח, ולהאמין כי אלוהים יעשה את הטוב ביותר עבורם. אסור להם להתפלל לגורמים אחרים, כדוגמת אלוהים אחרים, או כל אובייקט אחר. האלוהים יכול לרפא את החולה עם רצונו בכך, או לעזור לו למצוא תרופה מתאימה. אלוהים אוהב אותנו, ושולט בכל הנעשה בחיי בניו ובנותיו. אלוהים שומר עלינו מפני השטן ושליחיו, ואין לנו צורך לפחד. ישוע איתנו, להעניק לנו את שלומו בזמנים של מצוקה. אנו יודעים שיום יבוא ונמות. אבל מה קורה איתנו בזמן המוות? דבר אדוני אומר לנו שכשהמאמין מת, רוחו הולכת להיות עם האדון ישוע המשיח. חבריו בעולם הזה אינם צריכים להיכנע לרגש של יגון ודיכאון. עלינו לא לפחד מהמוות, בגלל שאנו יודעים שאלוהים אוהב אותנו והושיע אותנו מחטאינו, מתוך אמונתנו בישוע המשיח, האחד שהיה לכפרה על חטאינו. ישוע המשיח הוא הדרך היחידה לעתיד הנהדר הזה של חיי נצח עם האלוהים לאחר המוות. אלו שדוחים את ישוע המשיח וישועתו, ילכו לאחר מותם למשפט האלוהים ולמקום של עונש תמידי.
לכל חלק בגופנו יש תפקיד משלו. העיניים לראייה, האוזניים לשמיעה, והפה לדיבור ואכילה. כל חלקי הגוף פועלים ביחד ובתאום. אם איבר אחד אינו מתפקד כשורה או חולה, כל הגוף יסבול. אלוהים אומר שהמאמינים הם חלקים בגוף אחד, הנקראת גם הקהילה. ישוע המשיח הוא ראש הגוף, או הקהילה. לאלוהים יש תוכנית עבור כל אחד מאיתנו. על כל מאמין לשרת את האדון ולעזור בכך לגוף המשיח להתחזק ולגדול. על המאמינים לאהוב אחד את השני ולעבוד ביחד, אחרת גוף המשיח ייחלש. על המאמינים לנסות ולהיפגש באופן קבוע, להלל את האדון, ללמוד את דבר אדוני ולהתפלל יחדיו. עלינו גם להפריש מעשר מהכנסתנו לעבודת אלוהים. אלוהים גם מצווה עלינו לזכור את מותו של אדוננו ישוע המשיח. את מותו של ישוע אנו זוכרים בקהילה בטקס שנקרא בשם סעודת האדון. בסעודה זו המאמינים מתחלקים בלחם וביין. הלחם מזכיר לנו את גופו של האדון הניתן בעדנו על הצלב, והיין מזכיר לנו את דמו של ישוע המשיח שנשפך עבורנו לסליחת החטאים. אנו זוכרים את מותו בדרך זו עד לשובו של ישוע המשיח ופגישתנו איתו. יום אחד ובפתאומיות ישוע המשיח אדוננו יופיע מהשמיים כפי שכתוב בדבר אדוני. ישוע יבוא לאסוף אליו את משפחת האלוהים. המתים השייכים למשיח יקומו לתחייה. הקברים שלהם יהיו ריקים. המאמינים שעדיין חיים יצטרפו עליהם וכולם יפגשו את האדון ישוע באוויר ושערו עמו לנצח. הלא מאמינים יישארו מאחור למשפט האלוהים. אנו לא יודעים מתי ישוע יחזור, אבל עלינו להיות מוכנים לבואו ובציפייה להופעתו. כמו שעץ פרי טוב מניב פרי טוב, כך גם רוח הקודש מפיק פרי טוב בחייו של המאמין. ישוע אמר, אני הגפן, אתם השריגים. העומד בי ואני בו עושה הרבה פרי. רוח קודשו של אלוהים חי ועובד בתוך ליבנו. הפרי שהוא מפיק בנו הוא אהבה, שמחה, שלום, אורך רוח, נדיבות, טוב לב, נאמנות, ענווה וריסון עצמי. אם ענפי העץ אינם מניבים פרי, הם מושלכים ארצה ונשרפים. ייעודם של המאמינים הוא להפיק פרי לרוב. פרי זה נותן תפארת וכבוד לאלוהים, אבינו שבשמיים. ישוע אמר להולכים אחריו שעליהם ללכת ולספר לאחרים אודות החדשות הטובות שהם יכולים להיוושע מחטאיהם ומעונש נצחי. אנשים רבים מקרב הלא מאמינים יכולים להיות מבולבלים באשר להבנתם את דרך מחשבתם של המאמינים. בשבילם לעתים זה סוד גדול. הם אולי חושבים בליבם, מדוע האנשים אלו כל כך שונים? מדוע הם מתנהגים בצורה כזו? מהו המניע שלהם? אם אתה מאמין בישוע המשיח, עליך לעזור לאלו שלא הבינו שהחדשות הטובות הם בעצם עבורם ועבור כולם. רוח קודשו של אלוהים ייתן לנו חוכמה ועידוד בהליכתנו אחרי אדוננו ישוע המשיח. אח יקר,
אחות יקרה, אני תקווה שקלטת זו הייתה מעניינת עבורך או עבורך, ועזרה לך או לך להבין טוב יותר את האמונה בישוע משיח והאופן להתהלך בה. דבר אל אלוהים מתוך לבך, התפלל אליו, התפללי אליו, דע כי אלוהים אוהב אותך, אלוהים אוהב אותך.